אוקיי, אז בספר להיות אלוהים, בחלק ראשון, בעמוד 175, זה נקרא ביטול הרצון, איך לבטל את הרצון העצמי. איך אתה יכול לבטל את הרצון העצמי שלך, איך? אז כתוב כך, הרצון העצמי הוא סיבת הסבל היחידה של האדם. כי בלי רצון, אין שום סבל כלל. עד כאן זה הגיוני לך? אם אין רצון, אין סבל? אם אין רצון, גם אין הנאה. אבל זה לא סותר את זה, שגם אם אין רצון, אין סבל. מי שרוצה להרגיש שלמות, מוכרח לבטל את הרצון. עכשיו, אם אתה רוצה להרגיש שלמות, שזה לא לסבול, אם רצון יוצר סבל, אז אם אתה רוצה שלמות שזה יפך של סבל, אתה צריך לבטל את הרצון. ואיך אפשר לבטל את הרצון? איך אפשר לבטל רצון? כי אתה יכול לבטל את הרצון? אין אפשרות. לכן כתוב, איך לבטל את הרצון? אי אפשר, ואת הרצון אי אפשר לבטל רק על ידי זה שממלאים אותו. צריך למלא אותו. כאילו הרצון מחויב, עכשיו אתה רוצה להיפטר מהרצון, צריך למלא אותו. כי הרצון פירושו תחושת חסר, ומי שרוצה להעלים את תחושת החסר, עליו למלא אותה בשלמות, עד כדי כך שיחווה שביעות רצון מלאה, והרצון יתבטל. כאילו, אם תמלא את הרצון עד הסוף, הוא יתבטל, לא תמלא אותה עד הסוף, לא יתבטל, זה הכל. עכשיו, איך אפשר למלא את הרצון? עד כאן תבין הכל? איך אפשר למלא את הרצון כולו? אבל איך אתה יכול למלא את כל הרצונות שלך? איך אתה יכול למלא את כל הרצונות? הרי יש לך כמה רצונות? כמה, בערך, מספר. 1,500. אוקיי, 1,500 כפול משהו. בוא נפלא. עכשיו, צריך אתה יכול למלא את כל הרצונות. אז כתוב ככה תשובה, על ידי זה שהאדם מתבונן אל תוך הרצון שלו ומנסה להבין מה הוא באמת רוצה. אם אתה תסתכל לתוכך ותשאל לך, מה אני באמת רוצה? מה אני באמת רוצה? אם אתה תעשה את זה, אז מה יקרה? עד שאדם מגלה שיש רצון אחד ויחיד שאותו הוא באמת רוצה. יש כאילו, כל הרצונות שלך הם בעצם ביטויים של משהו אחד. יש לך רצון אחד, שזה לא אני רוצה להרגיש טוב, זה סתם, בסדר? יש גם פה פרקים בספר, למה הרצון להרגיש טוב הוא לא הרצון הראשון, נכון? יש גם פרקים כאלה. אז הרצון לא להיות כאלה? לא, גם לא. יש רצון ראשון שהוא נמצא לפני כל הרצונות. גם לפני אני רוצה להרגיש טוב, יש עוד רצון. אני לא רוצה להיות כאלה. לא אגיד לך עכשיו מה הרצון, אבל יש רצון. תגיד לי מה רצון. לא אגיד לך עכשיו. למה רצון? ככה. למה שאני אגיד לך? תקרא את הספר. הרצון להתאחד עם המציאות. תקשיב, הרצון להתאחד עם המציאות והרצון להרגיש טוב זה מילים שונות של אותו דבר. יש משהו בסיסי יותר. תקשיב עד הסוף, אנחנו קוראים עכשיו את הפרק. אתה בטוח שאין יותר בסיסי? הרצון? אתה בטוח שאין יותר בסיסי? אם אתה בטוח, אז מסקנה הספר הזה טעה. למה? כי אם כתוב פה, אז בוא נקרא עד הסוף, כתוב פה ככה, שאם אתה תגלה, בסוף אתה תגלה שיש רצון אחד שאותו אתה רוצה, וכל דבר שאדם חושב שזה הרצון הראשון שלו, צריך לשאול את עצמו, למה אני רוצה את זה, ולמה הרצון שלו הוא דווקא כך ולא אחרת, עד שאדם מגלה מה הרצון הראשון שלו, שהוא רצון אחד ויחיד שמניע את הכל, והבשורה הטובה היא שתכף ומיד, כשאדם מגלה את הרצון הראשון והיחיד שלו, עדיין הוא מגלה למה באמת הוא רוצה את הרצונות שלו, תכף ומיד הרצון שלו מתמלא בשלמות. מה שכתוב פה זה שאם אתה תשאל את עצמך מה אתה רוצה, כשאתה תגלה מה אתה באמת רוצה, בשנייה שתגלה את זה תקבל את כל מה שאתה רוצה אי פעם. מה רוצה כלום? מה? מה רוצה כלום? אתה לא רוצה כלום? הוא לא יגיד לך. אתה לא רוצה כלום? לא. הוא רוצה משהו. מה? אני רוצה... כשלא תרצה כלום, תגיד לשמות. יש לך רצון, תקשיב, יש לך רצון, תחושת רצון, אוקיי? אם אתה תעמיק לתוכך, מאיפה באה תחושת הרצון הזאת? תחפור, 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 אתה תראה כאילו מה יש מחוץ לתחושת הרצון, מה יש מחוץ לתחושת החיסרון. להגיד, אני רוצה להרגיש טוב, זה כבר רצון. להגיד, אני רוצה להתאחד עם המציאות, זה כבר רצונות. למה יש אני רוצה? אני רוצה הזה, הרוצה הזה, מאיפה הוא מגיע? זה לא שאלה פילוסופית, זו שאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, למה אני רוצה להרגיש טוב, למה? מאיפה הוא מגיע? מה זה כשאני מאיפה הוא מגיע? כן, אנחנו רוצים למלא אותו, לפתור אותו, זה חשוב. מה זה משנה? אמרנו שזה בסבל תלוי ברצון. נכון. אז אתה צריך לדעת למה יש רצון. אם הוא מגיע משם, אז לא משנה אם הוא מגיע משם או מפה. אז מה האמת? שיכול להיות שהוא מגיע משם, וזה לא יעזור לך לפתור את הבעיה, אבל יכול להיות שאם הוא מגיע משם, אתה יכול לשים אצבע בקיר, ולא יהיה זרם של מים. יכול להיות, חשבת על זה? אם יש לך שיטפון בבית, אתה לא בודק איזה ברז פתוח, אתה אומר, מה זה משנה איזה ברז פתוח, העיקר שיש שיטפון. או שאתה אומר, לא, בוא נבדוק את הברז, אולי נסגור את הברז, מה אתה עושה? עכשיו, מה האמת? אתה בודק מאיפה זה מגיע, ואז אתה רואה, אם אתה לא יכול לפתור את זה, הלך עליך, או שאתה בורח, ואם אתה יכול לפתור, אז אתה סוגר את הברז. אז פה כתוב בספר נטענה טענה, שאומרת כזה דבר, שאם אתה... אם אתה... תחקור את הרצון, אתה תגיע לתגלית מאוד מעניינת על עצמך,
ואתה תרצה משהו, קוראים לזה רצון אינסוף, רצון לא מוגדר, שזה לא נקרא לא לרצות כלום. זה רצון לא מוגדר, וכשאתה תגיע לרצון לא מוגדר, אז אם הוא לא מוגדר, אז קיבלת הכל. עכשיו, זה אתה מבין תיאורטית. השאלה היא, אם אתה באמת מסוגל לדמיין ולעלות, ולעלות על דעתך שכל מה שאתה רוצה רצונות מוגדרים, זה בכלל ביטוי של רצון לא מוגדר. כי זה יכול, הדבר והיפוכו. כשאתה רוצה משהו, זה רצון מוגדר, אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. ואני טוען שבתוך תוכחה עמוק עמוק, בסוף, מה שמניע את כל הרצונות המוגדרים זה רצון לא מוגדר. קוראים לזה רצון אינסוף, רצון לא מוגדר. ואני טוען שאם אתה תעשה את התהליך עמוק, אתה תגלה שהרצון שלך הראשון הוא לא מוגדר, ואם אתה תראה שמה שאתה באמת רוצה זה רצון לא מוגדר, ממילא יש לך הכל. הבנת? מה יקרה אחרי שיהיה לי הכל? מה אתה רוצה שיקרה? למה אתה שואל מה יקרה? למה אתה שואל מה יקרה? אתה לא אכפת לך מה יקרה מחר בסין? למה לא אכפת לך? כי זה לא קשור לרצון שלך, נכון? יפה, ולמה אתה שואל מה יקרה אחרי שיהיה לך את כל מה שאתה רוצה? כבר יש את כל מה שאתה רוצה, מה אכפת לך מה יקרה? מה שאתה רוצה יש לך, עכשיו מה אכפת לך מה יקרה? בן אדם שואל מה יקרה רק כשיש השפעה על מה שהוא רוצה. לא, מה יקרה? איך זה ישפיע על מה שאני רוצה? מה שאתה רוצה יהיה לך, הכל. מה שאתה רוצה יהיה. אז אתה יודע מה יקרה אחרי שיהיה לך את כל מה שאתה רוצה? אתה לא תשאל יותר אז מה יהיה. זה מה שיקרה. יהיה לך את כל מה שאתה רוצה. אתה רוצה לדעת מה יהיה? גם תדע מה יהיה. מה שאתה רוצה. אמרנו, יהיה לך את כל מה שאתה רוצה יהיה. ואם אני רוצה משהו מסוים, ואחרי שאני אבין את זה, אני אפסיק לרצות את הדבר המסוים? לא, אתה תקבל אותו. איך אני אקבל אותו? קסם. אבל אני אפסיק לרצות, כמו שאני מבין זה, שאני אפסיק לרצות את זה. בכלל לא. קודם כל, אתה כנראה לא הבנת מה קראת. אתה סתם מתחכם. למה? אני רוצה... מוכולה, אבל אתה סתם מתחכם. אמרו לך, תבדוק מה אתה באמת רוצה. זאת אומרת, שמה שאתה לא באמת רוצה, אז אתה לא באמת רוצה. זה כמו כי תגיד לי, אם אני לא באמת רוצה משהו, ואני חושב שאני רוצה אותו. מה יהיה אם אני אגלה שאני לא באמת רוצה אותו? אני עדיין אקבל אותו? זה כמו לדוגמה, אני נגיד עכשיו אתה ישן ואתה חולם חלום. בחלום אתה חולם שיש שריפה, ואתה רוצה לברוח מהשריפה. ואתה בדרך שאתה צריך לברוח מהשריפה, אתה מתעורר. ואתה רואה שאין שריפה. תגיד, רגע, אז אני בחלום, המשכתי, הצלחתי לברוח מהשריפה או לא הצלחתי? אבל אתה פה, אין שריפה בכלל. זאת אומרת, לא, אני הבנתי שבסוף אני אתעורר ולא יהיה שריפה, הבנתי, אבל עכשיו חשוב לי לדעת מה קרה בחלום, אני ברחתי או לא ברחתי בסוף? השאלה היא, אם אני אמשיך לרצות את הדבר שאני רוצה, את הדבר היחסי שאני רוצה. כן. כן? כן. ואני לא אקבל אותו. מה, אתה תקבל אותו? את הדבר היחסי שאני רוצה. כן. איך אני אקבל אותו? בשביל זה, זה ספר לא הגיוני. אני אקבל את הדבר המוחלט שאני רוצה, אבל אני לא אותו דבר היחסי שאני רוצה. לא, אתה תקבל גם את היחסי וגם את המוחלט, את שניהם. אבל זה היחסי לא תלוי. תקשיב, מה האמת? עכשיו זה רק משחקים, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה. אתה רוצה שאני אתחכם ונגיד שלא תקבל אותו? לא תקבל. אתה רוצה שאני אגיד שתקבל? תקבל. מה שאתה רוצה. איך אני אקבל אותו? אתה עוד לא הבנת את ההקדמה, אתה כבר הולך מה יהיה אחרי. אתה עכשיו מנסה להבין מה יהיה עם מה שאתה חושב שאתה רוצה. יפה, אבל אתה עוד לא בטוח שאתה רוצה את זה, ואתה חושב מה יהיה מה שאתה רוצה? טוב, הבנו?